האמת שלי זה ככה, אולי האמת שלך שונה. מה זה בכלל אמת? תגדירו לי מה זה שקר. אני אשאל אתכם מה זה אמת. אמת זה עובדה. השמש זורחת עכשיו או לא? אז אתם אומרות, אמת לכל אחד יש את האמת שלו. אדמו"ר הזקן אומר לנו, קודם כל, שתדעו שאמת היא אבסולוטית. היא מוחלטת. המהות של אמת זה שהיא דבר נצחי. אם עכשיו הדבר קיים ותכף הוא לא יהיה קיים, אז הוא לא אמיתי. אם זה אמיתי, אז זה לא אמור להשתנות. תסתכלו על המילה אמת, מאיזה אותיות היא מורכבת. א' היא האות הראשונה, ת' היא האות האחרונה, מ' היא האות האמצעית בדיוק. אמת היא בהתחלה, באמצע ובסוף, היא מקיפה את הכל. היא נמצאת כל הזמן, היא קיימת תמיד. אם היא משתנה, היא לא אמת. הדבר היחידי שקיים בעולם, מתחילתו ועד סופו, זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה אמת, כי הקדוש ברוך הוא לא משתנה אף פעם. זה שהוא ברא את העולם, זה לא רואה אצלו איזשהו שינוי. מבחינתו הוא נשאר אותו דבר כל הזמן, תתנהגי ככה, תתנהגי אחרת, אני אותו דבר. והתורה, אורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד, אמרנו שהתורה והקדוש ברוך הוא הם דבר אחד, אז גם התורה היא נקראת אמת. זאת אומרת, האמת האמיתית, האבסולוטית והיחידה היא הקדוש ברוך הוא והתורה.